שלום. בואו נלמד ביחד איך להשתמש בצמידי ההרגעה האלה. בצמידים האלה יש 4 חרוזים שהם אותו דבר וחרוז אחד שונה. לפעמים זה צורה, לפעמים זה גודל, לפעמים יש 4 חרוזים שבאותו גודל ואז יש 4 בגודל אחר. בכל מקרה, הצמידים האלה הם צמידים שעוזרים לנו להישאר עם דפוס נשימה מרגיע. לדפוס נשימה הזה קוראים נשימת 4x4 או נשימת קופסה. שבו שואפים ל4 פעימות, עוצרים את הנשימה ל4 פעימות, נושפים 4 פעימות, ושוב עוצרים את הנשימה ל4 פעימות. כלומר שיש 4 פעימות שאיפה, ו12 פעימות שהן לא שאיפה, 3 פעמים 4, לעומת 4. מסתבר שהמוח שלנו נרגע דווקא כשיש נשיפה והחזקת נשימה. וכשאנחנו מצליחים שהזמן שבו אנחנו שואפים הוא קצר משמעותית ממתי שאנחנו נושפים או מחזיקים את הנשימה, אז המוח מפרש את זה כעכשיו אפשר להירגע. כל כך למה? כי כשהגוף שלנו במצב של בריחה או לחימה, fight or flight, אז אנחנו נושמים ונושפים מהר, והגוף מנסה לקבל כמה שיותר חמצן. וכשהגוף ברגיעה, אז הנשיפה מתארכת וגם יש הפסקות לא בהכרח מודעות שבין הזמן הכנסת אוויר לזמן הוצאת אוויר. וכשאנחנו מרגישים שאנחנו רוצים להרגיע ולהאט את קצב הלב או להוריד את רמת החרדה והלחץ בגוף, אז מאוד קשה להביא את עצמנו לעשות את זה תוך כדי מחשבה, פשוט כדי להרגיע את עצמנו מחשבתית. אבל אם אנחנו מצליחים להאריך את הנשימה ולהכניס לתוך הדפוס נשימה שלנו גם תקופה שבה אין נשימה ואין נשיפה, אלא פשוט יש את העצירה הזאת, הרגועה, אז ההתנהגות הרגועה הזאת נותנת רמז למוח, שכנראה לא רודף אחרינו עכשיו זאב, ואפשר לשבת רגע ולנוח ולהירגע. אז בואו ננסה את זה רגע. אני פיתחתי את הצמידים האלה בגלל לי יותר קשה להירגע מתי שאני סופרת, כי אז המוח שלי חושב על מספרים וזה נשאר בחלק היותר אנליטי של המוח, ולכן ייצרתי אביזר שמאפשר לי להשתמש בחוש המישוש, ואפשר לעשות את זה גם בעיניים עצומות, ולכן ההבדל בין החרוזים הוא גודל או טקסטורה ולא צבע. אז יש לכם את הצמיד ביד. אז קודם כל, תודה שקניתם אותו. הצמידים האלה נמכרים כחלק מתרומות לנפגעי המלחמה בארץ, בישראל. אז תודה. והנה, בואו נשתמש בזה ביחד. אז בבקשה להחזיק את הצמיד. ולשים את האצבע על אחד מהחרוזים הגדולים, או הקטנים, החרוז השונה. ואז להתחיל לשאוף, תוך כדי שמעבירים את החרוזים של 4. אז הנה, שאיפה. הגענו לשינוי. עכשיו אני מחזיקה את הנשימה. 4 חרוזים. הגעתי לחרוז הגדול. נשיפה החוצה. והחזקת אוויר. קצת קשה לי לדבר ולהסביר ולנשום בקצב הנכון, אבל הנה אנחנו נשאף. נחזיק אוויר. ננשוף. נחזיק אוויר. זהו, סיימנו. זה סבב אחד. אני ממליצה לנסות לעשות משהו כמו 3 או 4 סבבים, זה לוקח קצת פחות מ2 דקות. ואז כמעט תמיד אני מרגישה שאני רגועה הרבה יותר. עכשיו, אני ממליצה לעשות את זה בכל מקום. אני מסתובבת עם הצמידים האלה גם בבית, גם בעבודה, גם בנהיגה, וגם בלילה. אני בדרך כלל ישנה עם אחד עליי, וככה אני מרדימה את עצמי. אני מזיזה את החרוזים, בלי להסתכל, לפעמים אני אפילו עושה את זה עם הידיים בכיסים, אני נמצאת במקום ציבורי, אבל זה תמיד איתי, וזה נורא נעים. אבל אם מתישהו אתם שוכחים, אין לכם את הצמיד, ואתם עדיין רוצים להשתמש בשיטה הזאת, ועדיין מעדיפים שלא לספור, אלא פשוט להשתמש בחוש המישוש, אז אפשר את אותו דבר לעשות
עם האצבעות. להעביר מגע, לחץ קטן באצבעות. זה מאוד נעים גם לחושים של קצות העצבים שלנו באצבעות, אוהבים את המסאז' הזה. אז אם אין במקרה את הצמיד, אז אפשר להשתמש באצבעות בשביל אותו דבר. לשאוף, להחזיק, לנשוף, להחזיק. עכשיו, אם יש לכם יותר מצמיד אחד, עוד דבר שמומלץ לעשות זה להשתמש בצמידים כדי לעשות כזה מסאז' נעים. ואני גם מזמינה אתכם לייצר את הצמידים האלה בעצמכם. בעצם זה די קל, פשוט 4 חרוזים אותו דבר, חרוז אחד שונה. לפעמים עניין של גודל, לפעמים זה עניין של טקסטורה. זה גם יכול להיות כאלה. תכינו לעצמכם צמידים, תרגיעו את עצמכם, תיתנו אותם במתנה, ושיהיה לכולנו קצת נחמה. תודה רבה, אני יעל סער. יש ביחד עם הוידאו הזה, יש קישור לעמוד שיש בו עוד סרטונים שמסבירים עוד כלים של נחמה חושית. אז בהצלחה ושיהיה ימים קלים וטובים.